לגמרי. ולעניין הנה, אנחנו עוברים הבא עכשיו שלנו לעוד שוב. אנשים טובים, כן. בוודאי, בוודאי. tough mother, נשמע כמו אימא, אבל מד מבוץ. נכון. tough mother זאת נבחרת חלומות שמורכבת ממנהלים ומנהלות בכירים שמתאמנים יחד כל השנה לקראת המרוץ המאתגר בעולם. אפשר לומר, לצד אימונים מפרכים למרוץ, בין אימון לאימון, חברי הנבחרת משמשים כמתנדבים פעילים בעמותה למען ילדי גדולים מהחיים. ונמצאים כאן איתנו שרון איילון, מנהלת פיתוח עסקי וגיוס משאבים של גדולים מהחיים, אלון כהן, יזם וקפטן נבחרת tough mothers למען גדולים מהחיים, ויונתן שקד, מה שלומך? מה קורה, בן אדם? איך אתה? מעולה. יופי, איך אתה מרגיש? אני מרגיש מהמם. מילה נרדפת לטוב. למעולה, בדיוק, מהמם. נהדר. איזה מקסים, אתה ספר לנו עליך, מה אתה אוהב? אני אוהב לשחק עם האחים, אני אוהב לטייל במחנאות, בעיקר עם גדולים מהחיים. יפה. אני... ואתה עדיין איתם? כן. כמה שנים זה עוד, הקשר עוד יהיה, אתה חושב? נראה לי חצי שנה. אוקיי, זה בסדר. לפני כמה זמן החלמת? שנתיים בערך. מה קרה לך? אני חליתי בסרטן. אתה רוצה לשתף? איזה? איפה? כן, אני הייתי במרכז שניידר, בית חולים מהמם, ששם הם טיפלו בי, עזרו לי, וגדולים מהחיים. היו שם כמה בנות שמשם הם באו, וככה שיחקו, עזרו, נהנו עם הילדים, ומהם אני הכי התרגשתי בעולם בזה. איזה מקסים אתה. את יודעת שאני בקשר עם גדולים מהחיים, ואני באופן מסורתי כבר שנתיים, ואני מקווה שזה יהפוך ל-20 שנה מתישהו. עושה להם מסיבת סיום מחנה קיץ, שרון מכירה, וטבחה חלק בעניין הזה, ובטח גם רקדת אתה לצלילה, היית לא זוכר ההוא שניגן לכם. זוכר את הדי-ג'יי ככה? את הדי-ג'יי במחנה. אז בעצם זה סיפור אחד מסוים, ואתם מגייסים עבור גדולים מהחיים. כן, אני לפני 8 שנים יזמתי איזשהו מיזם, לקחת ולחבר ספורט למען הקהילה, ולגייס תרומות למען ילדים חולי סרטן. ואחת מהתחרות אקסטרים שלי בחו"ל, ראיתי שיש הרבה קבוצות שרצות למען כל מיני מטרות חברתיות, להלומי קרב, לחברים, לילדים חולי סרטן בחו"ל. והגעתי לארץ והבנתי שזה מה שקרוב לליבי. חיפשתי בין העמותות שמטפלות בסרטן בישראל ובילדים, וקסם לי הרעיון של עמותת גדולים מהחיים, שהם מסתכלים על העניין, על כל המשפחה. שביום בהיר אחד נופלים עליהם השמיים, מגלים סרטן אצל הילד, ובעצם גם אין לו מסגרת ללכת אליה, הוא הולך לטיפולים, ואחרי זה הבית צריך להפסיק את העבודה, פחות תשומת לב לילדים האחרים, וברגע שיש גן סטרילי שנמצא סמוך למחלקה אונקולוגית באותה עיר, יש מסגרת לילד, יש איזה מזור לכל המשפחה, יש איזו טיפה של נורמליות. אוויר. ומה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם לוקחים אנשים, גורמים להם לגייס כספים כדי להקים עוד, יש לנו חזון להקים גן כזה בכל מקום בארץ, כדי שכל ילד וילדה חולים בסרטן שצריכים את הגן הזה, יהיה להם את המקום הזה. שרון, איך עושים את זה? בעזרת tough mother או בכלל? בכלל. אז קודם כל באמת אנחנו בונים את הרשת גני החלומות. נבחרת tough mother גייסה למען הגנים כבר באמת 8-9 מיליון שקלים. פתחנו יחד את הגן בבאר שבע, ועכשיו אנחנו מתעדים לפתוח גן נוסף בירושלים. איך עושים את זה? בכל צורה שאתה מעלה על הדעת. באמת הנבחרת הזאת זה כמו צבא שהולך ומגייס כסף מספקים, מחברים, משיתופי פעולה. הם בעצמם, יש לנו מארזי יין, הם הולכים ומוכרים בחברות, יש לנו את המארזים בחנוכה ובפורים. אחת מהמתנדבות היא מערך שלם שמוכר רק היא ביותר מ100,000 שקל בכל חג. היא ממש הקימה מערך הסעות ומערך הפצה, מה שנקרא יחידה בפני עצמה. אחד, מי שאוהב יין, עושה אירועי יין, מי שאוהב ספורט מוטורי, יש אירועי ספורט מוטורי. ואני מתוך העמותה שם בשביל לעזור להם ובאמת לנהל ולתכלל את כל העניין הזה.
זה הולך וגדל, אנחנו פותחים עכשיו וקוראים לכל מי ששומע בעצם את האייטם ועוד חושב שהוא יכול ורוצה להשתתף בנבחרת, לבוא ולהצטרף. זה דורש מחויבות, זה לא לבוא כי לא רק מי שמגייס, שיש מינימום גיוס 30,000 שקל, לא רק מי שמגייס יכול להיות בנבחרת, צריך יותר מזה, צריך לב, נשמה, נכונות, כי זה מחויבות... עוד לא הגעת לכושר. ועוד לא הגעתי לכושר, כמובן, אני נרשמתי, השנה החלטתי שעשיתי פעם אחת את הטאף מאדר בסקוטלנד, זה באמת 15 קילומטר, 30 מכשולים, בוץ חשמל. מסיימים מלאים בבוץ? בטח, יש פה דיל קסום מאוד, שתבינו, הם מתחייבים להתרים ואנחנו נותנים להם פגז של דבר. מסלול עינויים, והם גם משלמים עליו. ואתה יודע מה, הקטע הגדול הוא שהם חוזרים משם עם אושר גדול. כי הם עוברים שנה של אימונים, חלקם אנשי ברזל ומרתוניסטים, אבל חלקם בטטות קורסה, וב9 חודשים הם כולם רצים ברמה של 21 קילומטר, שטח קשה, כוח, מתמודדים עם מכשולים של חשמל, של קרח, של גז מדבר. בקצה מחכה מלהק של הישרדות. זה מה שצריך להיות. בסוף המסלול מלהק של הישרדות. לעונה הבאה. שם, צ'ק, לגמרי. תשמע, בסוף המסלול יש מכשול שהוא מלא בחוטי חשמל שצריך לעבור דרכו, ושם זה צים חזקים. מה? והם אומרים לי, תקשיב, אנחנו נבוא, יש אנשים שאומרים לי, אנחנו נביא את כל הכסף שאתה רוצה, נטרים, הכל, רק אל תיתן לי את המכשול חשמל. אבל אמרתי להגיד, אני אשלם עוד אתה איתנו בכל מקרה כבר. זו דרך מושלמת לגייס עוד כסף. בדיוק, עכשיו תבינו, אני אומר להם בסדר. ואז אנחנו רצים, ואחרי 5 שעות, 6 שעות בשטח, עם כל האדרנלין מצטבר אצלם, אני אוסף את כולם, לפני המכשול הזה מתחבקים, ואני אומר, חבר'ה, תקשיבו, הילדים שלמענם אתם מתרימים, חווים דקירות אינסופיות כל יום ויום. אתם הולכים לחטוף דקירה 2 קטנות, מתחבקים, אחריי, ואין אחד בחיים לא קרה שנשאר בחוץ. כולם עוברים בחשמל ומתחשמלים ומבסוטים ומתחבקים, ומלאים כוח לעוד קמפיין. יונתן, גדולים מהחיים הייתה חוויה, אני מניח, טובה בשבילך. חוויה שאנחנו לא רוצים לפגוש עוד פעם. עד כמה שינתה משהו אצלך בכל הזמן הזה של המחלה? בזמן שאני חליתי, אבא שלי, הוא אמר לי, יונתן, אל תדאג, יהיה לך מאוד כיף, גדולים מהחיים עוד מעט יבואו, יעזרו לך, ידאגו לך. ובסוף באמת זה קרה, הלכתי איתם למחנאות, נהניתי, ואחרי זה הם כאילו ממש העלו לי את המצב רוח. מצב רוח זה מרגש נורא מה שאתה אומר, זה הכי חשוב. אני יכולה להגיד עוד משפט אחד קטן, באמת אנחנו לפני חודש המודעות לסרטן בקרב ילדים, חודש ספטמבר, אנחנו יוצאים בקמפיין מאוד גדול למימון המונים, זו הזדמנות להצטרף, להיכנס אלינו לפייסבוק ולהיות שגרירים שלנו, אנחנו מגייסים את הכסף לטובת המטרות האלה, באמת שמנו לנו למטרה 11 מטרות מאוד מאוד חשובות, והכי כיף לראות בסוף את הילדים בריאים ושמחים ועם האושר הזה ויוצאים לעולם ואני תמיד אומרת שלום ולהיפרד מהם ולא לראות אותם יותר. בריאות וחיוכים. בריאות וחיוכים, לגמרי. אתה לא יוצא לי כאן בידיים ריקות. כאילו זה שעשועון, כן? מאחורי דלת, מספר 2. אומן, איש המערכת שלנו הביא לך חבילה של קלפי פוקימון לפה. וואו. כן, אני יודע שאתה אוסף קלפי פוקימון, נכון? נכון. אז חכה, אל תהיה חשוב. כן, כאילו לא שאלת אותו בזמן הפרסומות מיליון שאלות על פוקימון. אם יש לו, אין לו, מה יש לו, קלפים, מה, מי? אהבתי את הנון שלנו, אתה אוהב פוקימון, נכון? תודה. תודה.